שאני עושה את התרגילים, פיזיותרפיה והידרותרפיה. את המילויות. אני מצליחה ללבוש כל מיני דברים שעוזרים לכוויות. שאני מתקדם, שאני מכיסא גלגלים להליכון, מהליכון לשתי קביים, משני קביים לקו ומקו לאפס. דגדוגים. אמא, לראות את הכלבה שלי? אני משחק עם החברים שלי והם מעלים לי את הסוללה. סוללה שאני שמח ועצוב. אם אני עצוב אז זה יורד למטה, אם אני שמח אז זה עולה לי למעלה. אני מנסה להרגיע אותי, נותנת לי כוח בשביל להירגע. מתי שהאחיות שלי מביאים לי חיבוק? להגיע למרחב הטכנולוגי, ליצור דברים, לבשל עם הבנות שירות. שיש ילדים כמוני. אמא שלי נותנת לי כוח. ילדה שהייתי פה. אמא עוזרת לי, שהם עושים שיעורים עם עדינה, גם זה עדיין עוזר. אז אמא שלי אמרה לי שתאמר תודה, כי לך זה זמני הניתוח הזה, ויש פה ילדים שיהיו להם את זה כל חייהם, אז תאמר תודה שאתה לא קרה, שכאילו, שלי זה לא כל חיי. זה עוזר לי לעזור גם לאחרים. שירים. להעביר את הזמן עם דברים נעימים, כמו לקרוא ספרים, ליצור דברים, וזה עובר הזמן ועובר הכאב. ואנחנו ננצח במלחמה. יחזקו את עצמם, שהם ישמרו על עצמם. שלא יהיה כל המלחמה כבר. שומרים עלינו ותודה רבה, שיהיו בריאים, שהשם ישמור עליהם. תראו את חמאס ושהם יהיו בריאים. שיהיה לכם שיקום קצר, ושלא תאלצו לסבול תוך כדי. והעם הכי חזק. שיעברו את זה ביותר בטוב. שינצחו את חמאס. תודה רבה. אתם אלופים, ואני עובר משהו מאוד קשה, ואתם עוברים משהו אפילו יותר. עם ישראל חי! תודה רבה.